אני רוצה רגע ברשותך להתחיל עם קטע וידאו. אתם כולכם, גם מי שצעק וגם מי ששתק וגם מי שלא נכח, אתם בובות משחק עלובות במאבק שלו להתחמק מאימת הדין. הוא נאשם בשוחד, במרמה, בהפרת אמונים. הנאשם מבלפור יתפנה לעסוק בענייניו המשפטיים, ואנחנו... ככה דיברת על השרים בממשלת ישראל, והיום אתה חלק מזה. כן, אני עושה את זה עם הרבה מאוד כאבים, אבל בלב שלם לחלוטין. תחת מישהו שאתה חושב שהוא מושחת. כן, ואילו יכולתי לעשות אחרת, אני חושב שראש הממשלה בעצמו יכול היה לקבל החלטות שונות, הוא החליט שלא לקבל אותן, לצערי, ואני עדיין מתגייס. ליזהר שי לא קל. אמנם נכנס לתפקיד בלב שלם אבל כבד. אנחנו מלווים אותו לפני השבעת הממשלה, אחד הקולות שיצאו נגד ראש הממשלה, והיום שר המדע החדש בממשלתו. יש השבעה היום? כן. בטוח? יכול לעכשיו. יש עוד שר אחד שצריך לקבל את המינוי שלו מבידי. הרגשה מוזרה. שמה? חגיגיות מעולה בחששות, מעולה בתקווה, לא יודעת. אמרתי לכם את זה כבר, אבל לא יודע, הכתבה הזאת תעלה, יעלו עוד פתאום כתבה פה, שם שם, אז יש לנו נטייה להיכנס לכל מה שכתוב יזהר שי. הדבר הכי בריא שתוכלו לעשות לעצמכם. לא נסתכל. אל תיכנסו לתגובות. הבית מעורב מאוד. עד בחירות מועד א' הם הצביעו לפיד ומפלגת העבודה. מרכז או שמאלה. יש מצב שעוד מעט הוא צריך להצביע על סיפוח. הוא לא יצביע סיפוח. בוא נגיד שזה... לא, הוא יצביע, נגד. יצביע נגד. עד כדי כך גם להם מוזר כל הסיפור. צריך להתרגל שבפוליטיקה חייבים להיות פרגמטיים. גם אם לפעמים זה בעל חשבון אידיאולוגיה. מי פה מסביב מאמין לביבי? מה אומרים החברים וקרובי המשפחה? כולם פה מתמודדים עם ריקושטים, בין אם בכוונה או לא בכוונה. אנשים יש כוונות מאוד טובות לפעמים, לפרגן, וזה מגיע גם הפוך. אנשים שהם קרובים או אפילו מאוד לא קרובים, זה עם לשלוח הודעות גם מאוד כואבות ומאוד לא נעימות על הממשלה הבזבזנית, המושחתת או המנותקת הזאת. או כל הפוליטיקאים שקרנים. כל הפוליטיקאים שקרנים. אתה יכול להגיד לי כל הפוליטיקאים שקרנים עם עכשיו אבא שלי פוליטיקאים, מה אני אמורה לענות על זה? שר מדע שבא מהתחום, שיציל את התחום מקריסה, זה יש רק אחד. ו... נראה כמו פרידה לפני שאתה הולך לקרב או משהו. זה הולך לקרב היום. שלא כמו רוב השרים בממשלה, שר המדע והטכנולוגיה החדש מגיע מהתחום. הייתי 30 שנה בהייטק, נעשיתי יזם, עברתי לעולם היזמות, הקמתי מספר חברות. ולא סתם מהתחום, השר הראשון מעולם ההייטק שגם יעסוק בהייטק. אני באתי כדי לייצג ענף שלא מיוצג בממשלת ישראל. למרבה הצער עד היום בצורה כל כך מפורשת. בדרך להשבעה הוא עוד עוצר לביקור קצר אצל אמא ואבא. הנה אבא ואמא. סבא לא ידרס? רק שלא, כן. שילך לאט לאט. מה נשמע? עצור, תעצור. אל תלך, אל תלך, אל תלך. אל תעבור. היי, מה נשמע אמא? אז באתי להגיד לכם שלום. באנו לברך אותך. באנו לברך אותך. אתם יכולים להגיד לי להתחרט. אתם יכולים להגיד לי שהגיע הזמן להתחרט, או... לא, מה שתתקלב, יש לך הרבה מה לעשות. מה אתם אומרים שהוא נכנס לממשלה של נתניהו? מה אנחנו אומרים? תראה, זה הרע במיעוטו. ומאחר חושבים... על זה אני לא רוצה לדבר. השם האמצעי שלך זה ניצן, נכון? כן, לפני שנולדתי היה דיון משפחתי. אחי רועי, שהוא בוגר ממני בשש שנים, מאוד רצה את השם ניצן. אז אתה בעצם גם שי ניצן. אני מאיים, גורם מאיים בממשלת ישראל, כן. ראש הממשלה בנימין נתניהו החליט למנות את השר זאב אלקין לתפקיד השר להשכלה גבוהה ומשלימה ולתפקיד השר למשאבי המים, שזה בפשטות שר המל"ג והמים. יש לנו שר בממשלת ישראל שהוא שר המל"ג והמים. למה אתה צוחק? יש לה עדנה מאוחרת. אני מאזין לכתבים ואני חושב שהם מבטאים בצורה אינטליגנטית חוסר שביעות הרצון של הציבור. יזהר מחייך והוא גם יודע למה. כשכל שעה מומצא תפקיד מוזר לשר חדש ואף אחד לא יודע אם זו פרודיה או מציאות. למה דווקא בימים של משבר כלכלי חסר תקדים אנחנו זקוקים גם לשר לענייני וגם לשר לענייני
אתה לא חש אפילו קצת בושה מהממשלה שקמה? אני חש הרבה מאוד דברים. אני חש אי נוחות, אני חש את הכאב של אזרחים רבים, וזה כאב נכון ומוצדק. אני בהחלט חושב שזה היה צריך להיראות אחרת. יזהר שי היה פעיל מאוד במאבק נגד נתניהו לפני הבחירות, בנאומים, בסרטונים שפרסם. אי שם, למעלה בצמרת, על כוכב אחר יושב לו מנהיג ציני, מנוכר. או בפוסטים שכתב בפייסבוק, שקראו לפתוח בחקירת נתניהו בפרשת הצוללות. אם זה תלוי בי, הייתי בודק את פרשת הצוללות וגם פרשות אחרות וגם הרבה מאוד דברים שטעונים בדיקה. אנשים צריכים להבין שאנחנו לא חיים בעולם אידיאלי. מדינת ישראל מתנהלת, וטוב שכך, על פי תוצאות בחירות דמוקרטיות. ואחרי כל זה אנחנו מנסים להבין. איך אדם שקרא להדיח את נתניהו, שהחליט לפני שבוע לוותר על תפקיד שר בגלל הבזבוז, הבושה והמצב הכלכלי, חזר בו והחליט להיכנס לממשלה. אני באמת מאמין שהממשלה שתקום עכשיו, שהיא לא הממשלה האידיאלית, והיא לא יפהפייה כמו שרצינו אותה, והיא לא קלה ויעילה כמו שרצינו אותה, אם לא הייתי חושב שאני יכול לתרום, לא הייתי נמצא שם. היי חבר'ה, מה העניינים? אל תחפקו אותי, אל תחפקו אותי, כן, כן, בדיוק. שלא יהיה דוגמה רע, שלא יהיה דוגמה רע. אפשר להגיד כבוד השר? היי אחי. עוד לא? עוד לא. עוד לא, יש עכשיו שמועות שזה נדחה. וכאן הוא באמת מרגיש בבית, לפני טבילת האש, פגישה עם החברים בהייטק, שמאמינים שהוא האיש הנכון, בזמן הנכון. רצינו מאוד שתקבל את התפקיד הזה, שיהיה ייצוג להייטק הישראלי בממשלה, אחרי 72 שנים. אני חושב שאתה יכול לאהוב או לא לאהוב את הממשלה הזאת בסוף. זה שיש לך שר שצמח בתעשייה, שעשה את כל הדברים האלה, שבאמת הגיע וגם ראה את הדברים כיזם, גם כמשקיע, מבין, מכיר את האנשים, זה לא פחות חשוב, בוא נראה, הוא מכיר איך אפשר להניע פה דברים. זה רווח גדול ועצום של כל אחד פה במדינה. ממה שאני הצלחתי להבין אותך, אתה לא אוהב את הממשלה שקמה, זה לא מחליק לך טוב בגרון, זה לא נראה טוב. יש תיקים שמומצאים, אתה חושב שראש הממשלה הוא מושחת, אבל אין ברירה ואלה החיים. זה תיאור לא רע, אני הייתי מקטין קצת את הפירוט. אני חושב שיכלה לקום ממשלה הרבה יותר טובה בישראל. זו השיטה הדמוקרטית שבחרנו לעצמנו כבר עשרות שנים. זה השיקוף האמיתי של תוצאות הבחירות האחרונות, ובהינתן המשבר שאנחנו נמצאים פה, זה טירוף מערכות. כל מי שאומר שהיינו צריכים ללכת לבחירות, יסלח לי, טועה לחלוטין. כל מי שטוען שהייתה אפשרות אחרת, טועה ומטעה את הציבור.